המקום בלי עומר לא אותו דבר. היה קשה להיכנס בדלת בידיעה שהוא לא נמצא, והרבה מאוד צוות לא חזר בגלל זה לעבודה. אנשים ממש כאילו מלצרים נכנסים למסעדה ויוצאים בוכים כי הם לא רוצים להיות פה. ולאט לאט תרגלנו את זה, הבנו שאנחנו עושים את זה בשביל עומר ובשבילנו ובשביל המסעדה הזאת שכולנו אוהבים וכולנו חלק ממנה. ובנינו את זה לאט לאט, אבל מרגישים עדיין את החוסר שלו בכל דבר. כאילו, אין משהו שאתה עושה ולא מרמת איך אני מסדר את ההושבות במחשב של המערכות. כאילו, עומר לא פה לעשות את זה כמו בדרך שהוא אוהב ובדרך שהוא יודע. ארבעה חודשים שבמסעדה הזאת מתגעגעים ומחכים לשובו של המנהל האהוב והמסור, עומר ונקרט, שחטוף בעזה. יש סרוויסים? יש. אנשים חזרו לשגרה. בקטע הזוי. לא הזוי, הם צריכים להתחשב. הזוי, שי, הזוי. למה היה עוד אין לי כזה? ממש מוכן, ומחכים כל החברים לבוא להביא לך את זה ביחד. מה זה? השרשרות. זה הגיע היום. איזה יום היה לי סמואל, זה אחד השירים שעומר הכי אוהב. איזה יום היה לי סמואל. איזה יום היה, אתה שואל. איזה יום היה לי סמואל. לא יום רגיל. ואחד החברים, עם קורי הצורפת של הדבר הזה, שהיא גם אחת הצורפות שעומר הכי אוהב, יצרה לו טבעת של זה, וכל החברים עכשיו מסתובבים עם שרשראות של זה, שבדיוק היום בבוקר הגיעו. וגם אין לי טבעת. ושי אותו. טבעת זה לא תקבל גם. טבעת זה של עומר. עומר רק בן 22, במסעדה נינה ביאנקה התחיל לעבוד בגיל 17, מהר מאוד התקדם מעוזר מלצר עד שהפך למנהל דומיננטי, התאהב בתחום והקדיש את רוב שעות היום למקום שהפך לבית שני בעבורו. גם כשהוא לא נמצא, והתקופה שהוא לא היה פה שבועיים לאיזה מסיבה, והאחמש השני שהיה באותו זמן, אז הוא היה פה, מסכן. א', הוא טש ברמות, ב', כל כך כאילו שיחזור, ואמרנו, מה זה, זה מלא זמן בלי עומר, ועד עכשיו. ויש ספיישל. מה זוכר או מה קודם? מי שמחליפה את עומר בשבועות האחרונים היא שר, חברתו הטובה. למה את הכי מתגעגעת? לחיבוק שלו, לחיוך שלו. לראות אותו פה, צוחק. הוא ילד שנהנה מהחיים. הוא יודע רק ליהנות גם בעבודה. זה התשוקה שלו, זה האהבה שלו. צריך לראות אותו מדבר על אוכל, על שירות, על לקוחות שלו, כדי להבין מה זה התחום הזה בשבילו. ולראות אותו חי, הוא ילד של לחיות, ואנחנו כבר לא רואים אותו, לא שומעים ממנו, ורק לראות אותו פה עומד ומחייך. טוב, לך אני מוציאה ספיישל שיוצא היום, ניבה, את בעניין של דגים נעים? לא. מה, לאכול כאילו? אני לא באתי לאכול. בהתחלה, נשנשו כזה, בינתיים. כששי וניבה, הוריו של עומר, רוצים לחוש אותו, להרגיש אותו, הם באים לכאן. בשביל לראות אותו, אני צריך לבוא לפה או לחכות לו בלילה. והלילות היום הם קשים, כי אני בלילה מחכה. הוא לא מסיים משמרת, ותקוע באיזה חור בעזה. זה מטריף, זה מטריף. אבל כשאני בא לפה, אז יש פה את הרוח. כעת הם נמצאים במאבק הכי גדול של חייהם, אף שלמרית עין הישיבה במסעדה נראית אולי בדיסוננס למצב, מבחינתם חשוב להיות כאן. זה צביקה בלב, אני רוצה שהבן שלי יהיה פה, לראות אותו פה בנוף של המסעדה. אבל זה חייב להמשיך. זה חייב להמשיך כי הם רוצים לנצח לנו את הרוח. אבל אסור לשכוח, אסור להמשיך. ממש לא. וכל הפעולות שאנחנו עושים, כולל הכתבה הזאת, זה להשאיר את זה על סדר היום הציבורי. זה התפקיד שלנו והעם איתנו. זה שהם כרגע שותים פה קפה או אוכלים איזו ארוחה טובה, זה לא אומר שהם לא יהיו בשבת בכיכר. העם איתנו. המרקם והדינמיקה החברתית בין העובדים והקשר ללקוחות נבנתה בצלמו. שבועיים אחרי 7 באוקטובר, כשהחליט הבעלים לפתוח שוב, זה היה לא פשוט בעבור כולם. הגענו לפה בהתחלה וכולם היו בשקט, אף אחד לא דיבר מילה, פשוט היה מאוד מורגש הכובד של החוסר שלו. ולאט לאט אנחנו אין מה לעשות, צריך לעבוד, חיים גם ממשיכים, ואנחנו יודעים שזה מה שהוא היה רוצה, שאנחנו נמשיך לטפל בבית שלו. כאילו כזה מואר, זה ממש כאילו הגדרה טובה. כאילו הוא הולך פה נגיד במסעדה, אני מתגעגעת לזה מאוד, שהוא הולך פה במסעדה ואתה רואה אותו כזה ואתה ניגש אליו והוא נעלם לך כי הוא קטן, זה בעמדת מאחורות ושכזה מחפשים אותו. אנחנו יודעים שעומר חוזר, אנחנו מדברים על זה גם ברופא, שהוא חוזר. אבל אני לא יודע לסמן כרגע את היום. עכשיו מדברים על עסקה, זה עוד משהו שמותח. אז אני מאתמול כבר מנסה לחפור ולהבין מתי זה קורה, כמה זמן, זה כן יושר, לא יושר, זה כאילו מתח נוראי. אני יודע שמבחינתי הלך לי הלילה. החברים מדמיינים את הרגע שבו עומר יחזור. ממש, אני כל כך מחכה, זה ברמה שהייתי בבית חולים, וכאילו אמרתי, וואי, אולי יביאו במקרה חטופים, והם בבית חולים ועדיין לא אומרים לאף אחד, אני אראה אותו.
זה בדברים האלה ממש. אני חושבת על החיבוק הראשון, על... שאני מניחה שהוא יהיה לפני שהוא ייכנס למסעדה, אבל ברגע שהוא ייכנס למסעדה אני יודעת שפשוט כאילו לכולם יחזור איזושהי נשימת אוויר שלא הייתה להם. כולנו, אנחנו נושמים כי אנחנו חיים, אבל אף אחד מאיתנו כבר לא מרגיש שהוא נושם כבר עוד מעט 4 חודשים, כאילו. רק על לנשום הזה, לראות אותו פיזית, נמצא בתוך המסעדה, שלא יעבוד, שיהיה פה, יעמוד פה. ייכנס, יבקש את האספרסו הקטן שלו עם הסודה בצד, יישב, זה כל מה שאנחנו צריכים.